שלום חברות וחברים, תודה שהצטרפתם אליי כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית, וג'ורג'יה. התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 לדצמבר 2015, יום מאוד מיוחד הוא היום. יום ההיפוך, יום היפוך החורף, היום שבו השיא של החורף מגיע בעצם, אנחנו מתחילים את הצעדה החזרה אל האור מתוך הימים החשוכים של החורף. בעצם מהיום, היום מתחיל להתארך, שעות האור גדלות. יש משמעות סימבולית לדברים האלה. אנחנו הרבה פעמים נמדדים בחורף, עוברים מבחנים בחורף, לומדים המון בחורף, אנחנו מגיעים גם לתקופה של למידה גדולה שעוד נדבר עליה בתחזיות הבאות, אבל אנחנו היום מתחילים לראות את האור בקצה המנהרה. היו לנו שבועות לא קלים, ובאמת אנחנו מתחילים להרגיש סוג של הקלה. זה עדיין לא הזמן לשים רגל על רגל, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו בשיא החורף, זה זמן להיות יותר רציניים, יותר אחראיים, ולעשות את מה שצריך לעשות, לעבוד. החורף הוא לא סלחני, ובכל זה מוסיפה העובדה שכמובן, השמש נכנסת היום למזל גדי, מזל טוב לכל הגדיים, והיא מוסיפה למימד הרציני והאחראי הזה שכולנו נדרשים אליו כרגע. הירח זורק היום המון זוויות מעניינות ויפות, סך הכל מוסיף אנרגיה מאוד מאוד מיוחדת לכל הסיפור הזה. הוא עושה משולש למרקורי, הוא עושה בשישית לחירון, הוא עושה מולות לוונוס, ובעצם זה אומר שקודם כל מערכות יחסים יכולות להיות על הפרק היום, התקשורת שלנו יכולה להיות מצוינת, אוף, השערות של ג'ורג'ה הרגו אותי, התקשורת שלנו יכולה להיות מצוינת, ואנחנו יכולים באמת לדבר ולומר דברים שהם על הלב שלנו, אנחנו כן צריכים עדיין להיזהר איך אנחנו אומרים דברים. מאחר הצהריים, יש גם משולש ליופיטר שיכניס המון אופטימיות והרגשה טובה באופן כללי, מה שכן יש השפעה שמתנגדת לזה, שזה 150 למרס, שיכול לעשות אותנו עם פתיל קצר מהרגיל וקצת מצוברחים, אז תראו באיזה צד של המטבע אתם נופלים. בכל מקרה, תתרכזו בטוב, אל תיתנו לפתיל הקצר הזה או למלנכוליות להשתלט עליכם היום אחרי הצהריים. אז שיהיה לנו יום מוצלח, ותודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.